עם אלוף בפיקוד הדרום, שמואל גורדיש. האלוף, איך אתה מעריך את המצב כרגע, יום רביעי, שעת חצות? אורז, הייתה לנו תקופה קשה. אנחנו נכנסנו להגנה ביחסי כוחות לא מתאימים להגנה. בדרך כלל התוקף צריך לעלות על המגן 3-1, בא לאחד, 2-1, תלוי איך אתה מערך אותך ואותו. ואנחנו כשנכנסנו להגנה לא היינו ביחסי הכוחות שמתאימים להגנה. לא היה מדובר על 2-1, על 3-1, נדמה לי שאם היינו אומרים שזה היה, אני יודע, 30-41, זה די קרוב לאמת, אלא אפילו יותר מהמספר שנקפתי. היה לנו תקופה קשה שעברנו אותה. אנחנו עכשיו משתחקים אחד בשני, ונדמה לי שמאתמול יחסי השחיקה הם לטובתנו. עד אתמול הם היו לטובתם. המלחמה היא ארוכה. אנחנו לא מדברים בסגנון לחימה שהרגלנו בו את העולם ואת היישוב ואת עצמנו. כשאנחנו תוקפים, כשאנחנו תוקפים, אנחנו תוקפים בשיטת הבליט. אנחנו עכשיו לא תוקפים בשיטת הבליט, אנחנו עכשיו מכינים תנאים להכרעה. ועכשיו אנחנו משתחקים בשלב הזה של הכנת התנאים, ויחסי השחיקה החל מתמלם לטובתנו. הצבא המצרי, אני לא אגיד לך שהוא מתמוטט, אבל הוא הולך ונגמר, הוא הולך ונגמר. יש להם מאות אלפי אנשים, והם השתמשו במאות אלפי אנשים. התעלה אורכה 180 קילומטר, הם צלחו לכל אורך 180 קילומטר עם חייל להיחיר. תחשב שעל כל מטר יש חייל ועוד שישה מאחוריו, אתה צריך חשבון כמה מאות איש שהשתתפו בצליחה. אנחנו הורגים אותם באלפים. אנחנו שורפים להם טנקים בעשרות, כלי רכב במאות, גם טנקים בעצם כבר היום זה במאות. אנחנו משלמים גם מחיר, אבל היום ביחסים תקינים. תקינים, סבירים. אני לא רוצה לומר מה אנחנו מתכננים לצעד הבא, לא מסיבות סבירות. הייתי רוצה להשמיד את השריון שלהם לפני שאנחנו נכנסים לשלב המחר, אם לא, אז אולי בלי זה. אם מתי תסתיים המלחמה הזאת של המדינית, מהבחינה שלי צריכה להסתיים באופן הרבה יותר משמעי ממה ש... הסתיימה ב-67. על דבר כזה לא סולחן. זאת לא מלחמה להגיע למצרים או לכבוש את סיני. זאת מלחמה להשמדת מדינת ישראל. ועל זה לא סולחן. ומה השלב עכשיו? השלב עכשיו הוא, אנחנו רגועים. היינו רגועים גם אז, אבל עמדנו במצבים קשים. אנחנו היום יכולים לעמוד במלחמה כזו כמה זמן שנצטרך. או כמה זמן שנרצה. איך אתה מוצא את רמת החייל והפיקוד המצרי לעומת 67? הם הרבה יותר מאומנים. טכניקת לחימה אחרת, לא שגרתית, לא מצרית, הייתי אומר סינית, קוריאנית אם אתה רוצה, וייטנאמית אולי, אינני יודע. בנוי על מסות, מסיבי, עם אנשים אז מאות אלפים, עם טילי נונטט אז עשרות אלפים, ואני לא מגזים בשום דבר, עם תותחים אז אלפים, ועם בגזים במאות אלפים, ועם טנקים באלפים, ואתה קוצר גל ובגל אחר, אתה קובע, מאיפה המצרים לקחו את הטכניקה, אני יודע מאיפה הם לקחו את המכונות לרוץ תחת אש, אני לא יודע, אני גם לא כל כך מתעניין, אני בסך הכל אנחנו יורים בהם, וכשנגמור לראות מספיק, אז אנחנו נעבור אליהם הביתה. אבל זה שלב הכרחי לפי דעתך? כן, זה שלב הכרחי, זה הכרחי. אפשר אחרת, אבל זה השלב שבחרנו אותו. זה השלב שבחרנו. האם אתה מוצא ראש שתכנן את כל המלחמה הזאת בצד המצרי, או שהם הולכים בלחימה לפי הספרים? תראה, התוכנית שלהם פשוטה. אין בה טריק, אין בה איזשהו רעיון, אני יודע, יוצא דופן. זה לפי הספר הדוקטרינרי הסובייטי, בדיוק לפי הספר. אנחנו יודע בדיוק באיזה גזרה תפרוץ הדיוויזיה הזאת ובאיזה זאת עם ראש הגשר תפרוץ רחב ורוחב מסוים לפני זה לפורצים, ואם חסר קילומטר לרוחב הם לא יפרוצו לפי הספר. וזה בכוח, זה מין מחבש שרוצה לנסות בכוח, אבל הוא נתקל ביריב שלא מקבל את הדוקטרינה, זה הכל.
אני מודה לך מאוד.